חבר'ה, מצב לא פשוט, אין מה לומר. אני על 28%, רציתי לשתף בתחושות שלנו, אנחנו בצפון כרגע במילואים, מוכנים לכל תרחיש ולכל מה שיבוא. אני מחייך וסבבה והכל, כי נראה לי שעוד לא הקלתי ש5 חברים שלי טובים נהרגו ועוד 2 חטופים עכשיו מהמסיבה וחלק מפעילות מבצעית, ואני מחייך כי אני רוצה להעביר לכם מסר שהכל בסדר. אנחנו ננצח, לא משנה מה. גם אם זה ייקח ימים, שבועות ואפילו חודשים. צבא וכוחות הביטחון מוכנים, וכולנו כאן יחד מגנים על הארץ שלנו. המילואים זה דבר מדהים. כל הגילאים התייצבו ביום אחד. נשבע לכם שיש איתנו מישהו כל כך מבוגר בפלוגה שנראה לי הפיליפינית שלו חתמה על ציוד. נראה לי ששכחנו קצת בתקופה האחרונה מי זה ומה זה עם ישראל. היינו אחד נגד השני במשך המון זמן, ימין על שמאל, שמאל על ימין, ושכחנו מי האויב האמיתי שלנו. שכחנו גם כמה אנשים מדהימים יש בארץ, אתם לא מבינים אפילו. אני לא יודע מאיפה להתחיל, הרצון לעזור, לתרום, להתנדב, לסייע, לפנק, כל דבר שאפשר האנשים בארץ עושים. זה מעלה את המורל בטירוף גם כשקשה. אנחנו רק מתחילים, נוסעים 2 דקות עם הנגמש וחוטפים גשם של פלאפל ומתנים ניידים. טוב, דפקתי נאום מינימום של שר הביטחון. אני צריך ללכת.